No. Eso va de lo no te les nosotros. Tenía que te chulo su mujer. Yo no quiero estar plan. Ay, caray. Ahorita viene sexy, fallado. Here we go. Go down. كان كان روبوتي متبنيين اللي نرى لي تجيد ما نخدش كده شيء تعمل بعض مرسس واي واي على فنين واخي على فنين زي ايش اخي ما ماش كيلو مش ما ماش ناشين اخي زي روبوتين ولو ناشين مدوا بتاسين מדבר ברובוטים מטורפים, אחי. למה אתה הולכים בעץ הזה? איפה? איזה פרחים? יש פה ציור של העץ הזה. קושות גם טושות, מי שרוצה. רק וואן שוט. וואן שוט? יאללה אה, אין לי כדורים לסמאג'ה זה רואה כאילו בית יש כזה כמו קר לא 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 לא, זה העץ שלי, יאללה זה שלך? כן, מה אתה עושה לי? לא ידעתי, זה היה עוד מכה כן, הוא הורס את כולם את העצים לי כבר אבל לא אתה רוצה את זה, אני אומר, זה פעם אחת לא ידעתי שזה העץ שלו, חשבתי זה סתם עץ עוד מכה אני זה מה זה? יש פה תושת סגון מה זה? לא, אני עוד מכה אחת היא זה זה היה את שלי, לא להרוס אותו מה קורה אם הורסים את העץ? מה זה דבר הזה? זה קורה משהו לא ללב יש פה חזיר, מישהו רוצה חזירים? אוי, מה זה? מה קרה פה? זה! מה קרה, מה? עזוב זה מדבר מה אתה חייב היי מה זה? מה זה פח חי פה חזים עוד בפות מה קרה כאן? מי היה לי כאן? הופה, אנשים איפה? מה זה, הירו עליי וואי, קלטת את הזה? יש לי צ'אט סמאש אתה מכיר את הצ'אט סמאש? איך אני איתה לה? יו איך אני איתה לה? איזה? בואו בואו זיפו בואו שם בלעניין בואו בואו שם, יש פה אנשים מה עולה פה אנשים? הנה, פה, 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 בן אדם, בן אדם, בן אדם. איך עולים עליו? קפוץ עליו. פה בן אדם, אני לא יודע איפה. סמה. הוא אכל דירה שהיה איתו. הוא שילח את זה. עוד איפה, אחי. איפה, איך אתה רואה בן אדם? היה צעדים, אחי. בדיוק, היה צעדים. אוי, יש פה למה? תגיד? אני אג'אנט נרד סמאל ג'אנט אי, לא טוב אה, ואי יו, מה עשית לי? זה, איך יש עוד גן שלי? חזק
חזק. אלירן, אלירן, אלירן. תגיד, הוא לא זרק זה? שוקו הבין? לא יודע מי. היה פה בן אדם שברח. היי. בוא, מי צריך לזה? היי. נאור, בוא רגע, נח, בוא. רגע, רואים בי, מה זה? יש, יש. עצה לגן. איפה אתה זיפו? רגע, תן לו להתאים. וואי, אין לי כדורים. אין לי כדורים בשוט. למה אתה צריך? סמארט שוטגן ו... שוטגן בוא תקבל. בוא קח שוטגן. רגע, רגע, אני מאחורך, אני מאחורך, אני אתה בורח לי. אה, זה היה צריך להבין. יש. צריך ללכת לעזור לחבר'ה. למרות שעזור לך, אני קרוב ממש. יש כתרים, נאור. נאור, אתה יודע שהחזיר רץ בלי סוף. באמת? לא, הוא מת בסוף. אופה. אנשים שם. טוב, אבל הוא רץ כאילו בלי להתעף? כן. אנשים שם, חבר'ה, בואו. חזק. אנשים. יאללה. איזה יופי, ראיתי, דיברתי אותו. חזק. איי. איי. מה זה, יורם בי? למה יורם בי? לא יודע מי זה. איי נו. איפה מי רואה? עוד אחד מאחורה? מה שמחה? שורי שכמוך. ויעלות. יש פה עוד. ויעלות. יו. איפה עוד קודם שואלי עוד? לא בדיוק אבל. אני מי רואה את זה? בואו להתקרב אדון, חבר'ה. תביא הלוט. מישהו עליי, חבר'ה, מישהו עליי. אני אשתה לעזור לו בקנים. יש לי, מה קורה כאן? בוא. שמחה ועמולה. ואלה, אתם קולטים אבל תנוגים? הם פשוט לא משחקים ביחד כל כך. חכה, אבל יגיעו גם אנשים שיודעים לשחק. מי צריך פה זה? אז יהיה פה, בוא, אני אביא לך אחיה. מה, בוא נה, זה חזק, חזק השור הזה. החזיר הזה. בוא, זה פה. חכה. תיזהרו פה לא לקפוץ על האדמה, אתם תקבלו מכה. מכת מוות. וואה, זה לא טוב פה. אה, לא, זה בסדר. תיזהר פה. זיכנו, היית טוב עד עכשיו. מה? היית טוב עד עכשיו. יש לי מסורת השואלים, מה זה? כמה זה אמרו לי מסורת השואלים? כמה רעתי? עוד כיף. איך מזל. איך מזל שהוא יפגע. רק אם יש לי מסור חשמלי, מה זה אומר? הוא מוריד, אם אני לא טועה, לגוף. לגוף 20 ולראש 40, משהו כזה. אם אני זוכר כמו זה. אוו. חאג'. לא שווה. קשה, הוא יותר מתי שמשחקים עם בניות, אז... זה הורס את הבניות, כאילו, של מי שזה. וואו. יאללה, בוא עם שי. איפה שי? בוא מתפונן. בוא עם שי, עם שי. שי המנהיג. איפה שי הולך? אנחנו הולכים. מה זה הלך לי הזה?
וואי, מה קרה לזה שלי פה? למה הוא איתה? חבר? מה קרה לחבר? הלו. הרגת אותו בטח. לא? מה עשיתי? מה קרה לו? מה? הלך לחזיר. הלך חזיר לעולמו. עובד דגלת עדיין. הלך לחזיר. קח את החזיר שלי, רק לא קורה. איפה הוא? הנה. אה? מה? הוא עולה פה. לא, הלו. תביא, תביא. שים פה. שי, תראה איפה סימנתי, שי. נראה לי סבבה ללכת לשם. אה, בוא נחזק החזרים האלה. לא, למה? כולם הלכו, נאו. חבר'ה, חבר'ה, בואו. איפה? יואו, רגע, רגע, מה זה? שיט, אתה נופל פה. אה! פאק. יואו, גם הלך חזיר וגם הלך לי איזה. אני אחי אותך. אין, אני על 50. בואו, בואו, בואו. הנה, יש פה שיח, אני רואה שיח, חבר'ה, רואה שיח. יש שיח באופק. יואו, הלך לי חזיר, קוסטומק. שיח פה. מישהו צריך חיים? מה, אני נפקיר את החזיר? לא, איך אני אקרוא לחזיר? לא, לא, בוא, בוא, כפרה עליך, בוא, עזוב את החזירה. אז בוא, אני אחי אותך, וכבר אנחנו אנד גיים, אחי. נו, איך אנד גיים בלי חזיר, איך... איך אין למדינה? יש כתרים, הבנתי. יש כתרים, זה לא סימן טוב שיש כתרים. פתאום מתחילים לראות לנו על השיח החוש שאנחנו אתם גומרים את כולנו. הופה, עוד פעם אנחנו בזמן. ארבע קבוצות. טוב, נראו אותם, בואו. חכה, חכה, תן להם להיות שלוש קבוצות. לא, נראו אותם, בואו. שלוש קבוצות, הנה, חכה, חכה. אנחנו רואים נצח. איפה הם, איפה הם אבל? יש שם רכב אחיה, שימו לב. אני לא רואה שזה שוב הרבניות. אז כן. אני רוצה להיזהר לא לראות את זה על מישהו כי חבל על הכדור. איפה האנשים אבל? הנה, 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 שם, שם, שם. שם, אני רואה. אבל ברגע שאנחנו יורים, הם גילו אותנו, הם התחילו לראות על השיח, אנחנו הלך עלינו. הייתי מעדיף שהם ילחמו עם האחרונים שם. מי הרס לנו את השיח? מי הרס את השיח? אוי ואבוי. שי, מה זה שלו? איזה חוכמת ההמונים. לא ילחם. לא מדבר. צריך משתי קבוצות שהם שלוש. הורדתי, הורדתי שהם 18. אחד בנוק. הרגתי מישהו. קטר. שו. יו. איך תהנה מהקטר. זה? אנחנו על בן אדם אחד, חבר'ה. הנה הוא, אני רואה אותו. איפה הוא אחי? אני רוצה לחטוב אותו. רגע, איפה הקטר? יאי, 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 יש לך קטר אחד קטר, רגע. ג'י ג'י, ג'י ג'י. אבל היית נותן לך אחד קטר. יש, אני עם קטר. My bestie is your bestie. Your bestie is your bestie.